וואו. וואו, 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 המחירים. 664 יורו באל על. אמיר לנגה בן 44 מתגורר בברלין כבר שנתיים. שהכריזו על בחירות בישראל, היה לו ברור שייסע להצביע. אני עדיין רוצה להביע דעה בארץ, כי אני, אחד הסיבות שעזבתי את הארץ היא בגלל המצב בארץ. שלא כמו מדינות רבות ברחבי העולם, ישראל לא מאפשרת לאזרחיה להצביע מחוץ לגבולות המדינה. למאות אלפי אזרחים כמו אמיר לא נשארה ברירה, מי שרוצה לממש את זכותו הדמוקרטית יצטרך לטוס לארץ. חיכיתי לשמוע אם באמת יכריזו על הבחירות לתאריך שיתאים לי, וברגע שאמרו מתי הבחירות, אז התחלתי לחפש טיסות וקבעתי לבוא הביתה להצביע. בעבור מאיה בן מאיר, זמרת ישראלית שמתגוררת בניו יורק, ההשתתפות בבחירות הייתה מובנת מאליה. מפה אומנם מרחוק, אבל גם משיחות שאני מקיימת עם משפחה וחברים שחיים בארץ, על מה שהולך, על עלייה של רוחות מאוד לא טובות, ואין כמעט דו-שיח, וההרגשה שלי זה ש... פשוט קריטי לצאת ולהצביע. מבחינתי, בחירות זה המנגנון הכי חזק שיש לדמוקרטיה להציע, ואני לא הולכת לתת לקול שלי, לדעה שלי, לחלוף ולא להישמע רק בגלל שאני גר רחוק. מעבר לפוליטיקה, יש גם מי שמעודד את הישראלים האלה לגשת לקלפי מתוך עיקרון. הארגון קונקט אייל, שמטרתו לחבר בין הישראלים בניו יורק לבין הבית מעבר לאוקיינוס, השיק החודש קמפיין בנושא. עוד פעם פגשת את ניו יורק? לא. תל אביב? אני שונאת אותה. אני מתלבשת רק בשחור. אני עושה PhD בפוליטיקה מגדרית. אני חיים. אני יוצאת למקומות שישראלים לא מכירים. לוידאו הזה כבר יש יותר מ-60 אלף צפיות בפייסבוק. בקונקט אייל מקווים כך לשכנע ישראלים לטוס להצביע. הרעיון היה לייצר איזושהי מודעות ולהראות לאנשים שזה רק שבוע מפסח, ואם אתם כבר נוסעים לפסח, אז אולי תכננו את הטיסה בהתאם, שתוכלו גם להיות בארץ בשביל להצביע ולממש את זכותנו וחובתנו הדמוקרטית. זה מה שעשה עידו דמבין. הוא עבר לגור בניו יורק לפני כשנה וחצי בעקבות לימודים. היום הוא גם עובד במנהטן. אני עובד בארגון ישראלי-אמריקאי שמארגן משלחות של סטודנטים לא יהודים שמגיעים לישראל. עמותות מביאות אותם בטיסות ולא באוטובוסים. אמרתי למעסיק שלי, שהוא בעצמו ישראלי, שאני רוצה להישאר כאן בשביל להצביע. הוא אמר לי, אין בעיה. לא ברור כמה ישראלים כמו אמיר, מאיה ועידו יגיעו לתשעה באפריל, אבל הדיון סביב ההצבעה מחוץ לארץ עולה מחדש בכל מערכת בחירות. בטח יגידו, הנה זה שיושב בברלין עכשיו ונותן דרשה, על זה לא חברים, אני לא, אני דואג גם לי, כי אולי יום אחד אני אחזור לארץ. אני חושב שזה משהו חבוי באינטרס של הממשלה, שרק מי שבארץ, שחי בארץ, מכניסים אותו לתוך הסיר לקלחת הזאת של איום, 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 ולא מי שרואה מרחוק ורואה את התמונה הגדולה, אז הם רוצים שיהיה צפוף בתוך הארץ. מי שיבחר תמיד יבחר מתוך הארץ. אם אני ואחרים כמותי מוכנים לעשות את ההשקעה המינימלית, באמת מינימלית, של לעלות על מטוס ולדאוג שאני בארץ ביום הבחירות וללכת להצביע, זה מבחינתי... זה מבחינתי חשוב ומספיק. אני לא חושבת שצריך לפתוח את זכות ההצבעה לאנשים שלא גרים בארץ, שלא נמצאים בארץ. אמנם מדובר בזכותם האזרחית, אבל בעבור הישראלים האלה, הזכות הזאת יקרה. היא עולה לא רק כסף, אלא גם זמן ולא מעט ביקורת.